פסח. אני רוצה לבקש מכם לארח בליל הסדר מישהו שאין לו איפה לחגוג את החג. ולפני שאתם אומרים לי שזה רעיון נהדר וחשוב, אבל בעיקרון אתם ספציפית לא יכולים השנה, תנו לי להרוס לכם את כל התירוצים. איך אני יודע את מי אני מכניס הביתה? מדובר בחיילים בודדים, במשפחות חד-הוריות, מובטלים. תוכלו אפילו לדבר איתם לפני אם תרצו. אבל אין לי מקום, אז תערכו רק אחד. אבל הסדר לא אצלנו, אתם אומרים. אז תזמינו לחג השני. זהו, נגמרו התירוצים. חייגו עכשיו כוכבית 3656, ואנחנו כבר נדאג לכל השאר. ולגלות לכם משהו? לא רק הם ירגישו נפלא בסוף הערב. גם אתם.